שמי רינה יוספיאן. ומה היה השם שלך? השם שלי היה רנה, שזה שם של פרח או משהו יפה, קוראים לזה רנה. רנה אסמאליזאדה. זה היה כאילו בן יצחק, או יצחק זאדה. זה הפירוש של משפחה. ובאיזה שנה נולדת? נולדתי ב-1965. איפה? בעיר קרמן, לפני 50 ומשהו שנים. באיראן. באיראן, כן. תוכלי לספר לנו קצת על המשפחה, על הסבים והסבתות שלך, על ההורים? כן, סבא וסבתא שלי, אני לא הכרתי אותם, כי הם עלו לפני הרבה שנים לארץ, ופה הקימו את כל המשפחה. באו כאילו עם כל הילדים הרווקים. אז אנחנו נשארנו שם, כי אבא שלי, עד שהתחתן, הילדים ועסקים, אז נשארנו שם שנה ועוד שנה ועוד שנה, זה נמשך כאילו לנצח. וסבא וסבתא מצד אימא? מצד אימא, רק סבתא הייתה גרה איתנו, והיא עלתה לארץ גם איתנו. במה אבא ואימא עסקו? איך קראו להם? אימא שלי, זכרונה לברכה, קראו לה מרים. מרים היא גדלה לבד. אבא שלה נפטר כשהייתה קטנה, אז היא גרה עם אימא שלה. הייתה לומדת תפירה מקצועית, והייתה מעצבת אופנה וגם תפירה מאוד מאוד מקצועית, שזה כרוך בבגדים של כלה, סמלת כלה ובגדים לערב ומה לא. הייתה תופרת, הייתה לה תעודה מאוד מאוד יפה. הייתה עובדת בזה. ואבא שלי קראו לו אליהו, והוא היה לו חנות משקאות חריפים, מאוד מאוד יוקרתית בקרמן, שכל הסחורה שלהם, הם היו מייבאים את זה מטהרן ומחול, והכל היה ממש ממש יוקרתי. ובזה הם עסקו. את יודעת איך הם הכירו, אבא ואמא? אמא שלי הייתה, היא נולדה במשהד. הם הלכו לטהרן לגור, לא יודעת מה היה שם הסיפור, שהם הלכו לטהרן, אז היא למדה שם וגדלה שם, אז אבא שלי הלך לטהרן, נסע לטהרן להביא סחורה, והיה שם מסחר עם כל החברים. אז הם נפגשו שם, הכירו שם, אז אולי כמה פעמים נפגשו, ואז כבר די, אבא שלי אמר, אנחנו מתחתנים ואנחנו חוזרים לקרמן, איפה עיר המגורים שלו. היו מכירים בשידוך או פשוט מכירים? נראה לי ככה ראו אחד את השני, אז לא יודעת אם היה שידוך כל כך. היו מכירים פה ושם ואז. זה לא היה הורים, זה היה... כן, בדיוק ככה, כן היו. אוקיי. ואת נולדת בקרמן. כן. את הבת הגדולה, הקטנה? אני המספר 6, אנחנו 10 אחים. 7 בנות ו3 בנים. 10 אחים, כן. אני מספר 6. אז איך זה לגדול בקרמן? האמת, היה לנו חיים טובים. בתי ספר, גנים קודם כל, גנים על רמה, בתי ספר על רמה, בית ספר יהודי למדנו עד כיתה ו', והייתי מכוננת, ממש לימודים מוצלחים, ותמיד הייתי מצטיינת בכיתה. ומכיתה ו' והלאה לא היה כבר בית ספר יהודי, אז למדתי בבית ספר גויים, והייתי היהודייה היחידה בבית ספר. גם שם, ציונים טובים, לימודים טובים. וזה היה קשה? זה משמעותי להיות יהודייה היחידה, או שזה... בהתחלה לא הרגשתי שזה לא צריך להיות כאילו שוני או משהו, אבל אלה שהמוסלמים הדתיים יותר,
אז לא היו מסתכלים בעין יפה ליהודים. אז פחות יושבים לידי, פחות נותנים לי יד, פחות, היינו ילדים. אז אם זה משחקי חברה או משהו, אז פחות. ואז כשראו שיש לי לימודים טובים וציונים טובים, אז לאט לאט כבר התחברו אליי, כן. הרגשת באיזה אנטישמיות גם מצד המורים? כן, מורה אחת שהייתה מלמדת קוראן, היא הייתה ממש אנטישמית, אז הייתי יוצאת שעה של לימוד של קוראן, הייתי בחוץ, לומדת את הלימודים שלי. ואיך זה קרה שהיית יחידה? איפה היו כל שאר הבנות היהודיות או הבנים? זה היה בית ספר מאוד יוקרתי, אז לא כל אחד יכל, אנחנו היינו מאוד, כאילו, גם עשירים וגם הרמה כזה, זה תרבות, התנהגות, לא להסתובב ברחובות, חינכו אותנו מאוד מאוד על רמה. אז זה בית ספר הרמה, גם הסעות, לוקחים, מחזירים. כן. הבנים, איפה למדו? הבנים, קודם כל הבנים למדו גם בבית ספר יהודי שלמדנו, כי זה היה כיתה של בנים, כיתה של בנות. ומשם בתי ספר של בנים, היה בנים. היו לומדים בנים לבד, בנות לבד. אז הם היו למדו שם. לא, היה איזה תלמוד תורה או משהו כזה, או לא? בבית ספר היהודי שלמדנו עד כיתה ו', היה הכל. תורה, פרשת שבוע, וכל שבוע, וכל יום היינו לומדים משהו, אם זה תורה שבעל פה, אם זה תנ"ך, הכל היינו לומדים. כן. כן, עברית. קהילה גדולה בקרמן? אז שאני זוכרת, כן, היה לנו שכונה די גדולה שם. היה שם שכונה גדולה. שכונה יהודית הייתה? כן, שכונה יהודית, עם כל הדבר, קצבייה וסופר ובית כנסת, וקצת חנויות, לא הרבה. זה מה שהיה שם, היה מאוד נחמד שם. כן. מתגעגעת? האמת, לפעמים הייתי חולמת על הבית שלנו, ועל הדלת היה מגן דוד יפה, ושתי קומות, וילה. לפעמים הייתי חולמת, אבל כבר לא מתגעגעת, כי מה שקורה שם, ואני אוהבת את ישראל, מולדת שלי, וטוב לי פה, ואני אוהבת את הארץ. את זוכרת חגים בעיר? בטח, בטח. קודם כל אנחנו לא היינו קונים שום דבר בחוץ, חוץ מירקות, פירות ודברים שקשרים. הכל אמא שלי הייתה מכינה בבית, אם זה מריבות, גבינות, הכל הייתה מכינה בבית. וחגים אדרבה, הכל היינו מרגישים אווירה של חג. יש לך איזה זיכרון מיוחד, של איזה מנהג מיוחד או משהו שהיו עושים שם? כן, אני זוכרת בפסח, תמיד לערב פסח שהיה אסור לאכול מצות, אז אמא שלי הייתה מבשלת בסיר מיוחד כשר לפסח, אורז עם ירק וחזה עוף בפנים, זה אני זוכרת, ולפעמים אני מכינה גם ככה לפני פסח. ואני זוכרת גם לפני פסח היינו הולכים לבית כנסת, וכל משפחה הייתה אופה את המצות לבד. נשים לבד, אופים לבד, לוקחים לבד, הכל. זה היה מיוחד, מיוחד. אני זוכרת את זה בפירוש. כן. הקשר לארץ ישראל, למדינת ישראל? תמיד היה קשר, תמיד התפללנו לעלות לארץ. תמיד בליל שבת היינו שרים על ארץ ישראל, כל השירים של שבת והכל. אז ציפייה להגיע לארץ ישראל, וואי, זה היה חלום בשבילנו, להגיע לארץ ישראל, כן. וזה, עוד שהיה אפשר, כאילו, אבל היה קשה לעזור? היה אפשר לבוא לארץ, לעלות. פשוט אמרתי לך, כי אבא שלי היה לו שם עסקים מאוד מאוד מכובדים ויוקרתיים, ואמא הייתה תופרת מקצועית בכלל. אז כל שנה ילד קטן, ילד על הידיים, או הריון, היה קשה לעלות. אבל כל המשפחה של אבא שלי היו פה בארץ.
ואבא שלי היה בא כל שנה לבקר, והיה חודש לפעמים בארץ, אז הוא קנה בית, קנה חנות, שיהיה לו, כשנעלה יהיה לנו מקום. אז לצערי לא יצא שנעלה כמו שיפה כזה, כמו בסודר כזה. יצאנו בבריכה לצערי, כשהמהפכה. זאת אומרת שחיכיתם לעלות לארץ ישראל, והיה גם קשר, נגיד יום העצמאות, היו חוגגים, או שהיה צריך כאילו בשקט? יום העצמאות לא כל כך היינו חוגגים שם, אבל תמיד היינו שומעים ברדיו מה שקורה בישראל. כשהקימו את המדינה, ואני זוכרת את הקול של בן גוריון. הייתי בת 14, לא יודעת בת כמה הייתי, 12-14, זוכרת שאבא שלי היה שומע מה שקורה בישראל. כן. מלחמת יום כיפור, את זוכרת? יום כיפורים אני לא זוכרת שם. לא. לא. כאילו, את המלחמה לא, אבל יום כיפורים היינו תמיד צמים, והיינו כל היום בבית כנסת, ומתפללים. איך היית באמת מגדירה את הקהילה הזאת מבחינה דתית? זה קהילה מסורתית? זה קהילה דתית? הייתה? היינו קהילה מסורתית עד דתית. כן. זאת אומרת, כל החגים, כל השבתות היינו שומרים הכל, ורק כשהיינו צריכים ללמוד בשבת למשל. אז אם זה מקום רחוק היינו נוסעים. אבל ידענו שזה כאילו כן. אסור, כן. אבל לא היינו מדליקים אש, לא מבשלים, לא שומרים ממש חזק, כשרות, הכל. אז מתי מתחילה ככה האדמה לרעוד לכם מתחת לרגליים? זה בדיוק היה ב-79, שהתחילה מהפכה והפגנות באוניברסיטאות וכל מיני, התחילו קצת לטפטף שבא לקרוא משהו. וכשהדתיים שם, המוסלמים, הם אסור להם לשתות אלכוהול וכל מה שאבא שלי מוכר כמובן. אז היינו בסכנה. שרפו את החנות של אבא שלי, שלא ימכור. תוך כדי ההפגנות? הפגנות בכל הרחוב, ואת יודעת, זה אלפי אנשים עם לפידים בוערים ביד ושנאה מאוד חזקה. הם שרפו את החנות של אבא, ברוך השם שאבא לא היה בפנים. אח שלי היה שם בסביבה, באו לקחו אותו מהר, חברים יהודים, הבליחו אותו משם, שלא יקרה לו כלום. ואז התחילו לבוא לכיוון הבית. למרות שההפגנות האלה לא היו נגד יהודים, הם היו נגד השלטון, נכון? נגד השאה. זה היה נגד השאה, עשו מרד. הוא בכלל נפל, השאה נפל. חומני בא לאיראן, השאה נפל, הוא ברח, אז התחילו מהפכה. אז זה אסלאם, מה שאסור להם. אז אדרבה, אנחנו יהודים עוד יותר גרוע. אז באו לבית, גם לפידים בוערים בידיים, היה מאוד קשה, אנחנו היינו ילדים קטנים, וחשבו שיש לנו גם בבית משקאות חריפים, שאסור להם מדת המוסלמית. אז אמא שלי לקחה אותנו לחדר צדדי, אמרה, אל תצאו ואל תדברו, כאילו, שלא ישמעו אתכם שיש פה אנשים. ואנחנו היינו מוקפים בשכנים מאוד טובים, מוסלמים טובים, באמת, היינו מוקפים. אמא שלי הייתה שומרת על הקשר טוב בין המוסלמיות וחברות, תופרת להם, נותנת להם דברים, ותורמת להם המון. אז אמא אמרה להיכנס לחדר, לא להסתכל ולא לדבר, שהיא תראה מה עושים. והם עם לפידים באו לכיוון הבית וצועקים, צעקות שלהם, וזה היה מאוד מאוד... אני הייתי סקרנית, הוצאתי את הראש שלי מהחלון לראות מה קורה שם, ראיתי את האנשים האלה, חשכו עיניי, התחלתי לראות ולבכות וכל זה. אז אמא שלי הלכה ליד הדלת,
פתאום רואה את השכנה, שהיא מוסלמית, שהיא עם רעלה והכל, היא מאוד דתייה. היא רצה לראות מה קורה, באה ליד הדלת, עמדה ככה, עומדת ככה, מה אתם רוצים מהמשפחה הזאת? והם צועקים עליה, תזוזי, אסור לנו לגעת בך, תזוזי, ותתן לנו לשרוף את הבית הזה, יש בפנים השקעות חריפים, והם חוטאים ולא יודעת מה. והיא לא נתנה להם להיכנס. היא אמרה על גופתי המתה. קודם תהרגו אותי ואתם יכולים להיכנס. בקיצור, היה איזה חצי שעה של צעקות ומריבות, ולא נתנה להם להיכנס, ואמא שלי בפנים גם בוכה, ואנחנו גם בחדר, והם הלכו. פשוט הסתלקו, הכל משמיים. את חושבת שזה היה בגלל המשקאות החריפים או בגלל שהייתם יהודים? אני חושבת שגם וגם. ידעו שזה בית של יהודי. זה שכונה יהודית. ידעו שזה גם יהודי וגם משקאות חריפים. תאמיני לי, כל הקצינים שם וכל הדתיים שם, שעכשיו הם אומרים שאסור להם, הם היו, הכי הרבה היו שותים. כן. בקיצור, הם הלכו, בערב, בלילה, אבא שלי בא ואח שלי, אח שלי הגדול, הם באו, אמרו, זהו, אנחנו עולים לארץ ישראל, תתכוננו. שבוע הבא אנחנו לא פה. אז אמא שלי, את יודעת, אחרי כל כך הרבה שנים, לאמא יותר קשה, כי כל מה שהיא עברה וגידלה ילדים, ואת יודעת, היא אמרה, לא, אני לא יכולה לעלות לארץ. אבא שלי אמר, למה? תגידי למה? אני אפתור לך את כל הבעיות. לא, עם כל מה שיש לנו פה, כל מה שבנינו, אבא שלי אמר, אני אקנה לך שם הכל חדש. זה פה מסוכן מאוד, אנחנו חייבים לברוח מפה. אז היא הסכימה בכל זאת, לא משנה. לא היה מטוס ישיר לישראל, היינו צריכים לנסוע לטהרן קודם, לחכות שם, לסדר את כל הוויזה וכל הדרכונים של כולם, וגרנו אצל דוד שלי איזה חודש, משהו כזה, ואז טסנו ליוון, לא היה ישיר משם, ליוון, מיוון לישראל. והיה מותר לטוס, היה מותר לצאת, והיה מותר להוציא גם רכוש? לא, רכוש לא כל כך, אבל היה התחלה, אבא שלי נתן המון שוחד למוסלמים האלה, אז קצת הבריחו כמה דברים, וגם בנים היה אסור להם לצאת, אבא שלי ואח שלי נשארו שם, מי שמעל גיל 18 אסור לו לצאת, כי אם יש מלחמה או משהו, אז הגברים, אז אנחנו היינו לבד, כולנו נשים, ואת יודעת, בילדים קטנים. אז עם מי עלית ביחד? אז זהו, הסבתא שלי ואימא, וכולנו היינו ילדים. כאילו, אחיות ואחים, אחים קטנים היו. והיה מאוד קשה. איך הם יצאו עוד וכל אחד עם איזה מזוודה ביד, איזה תיק ביד, כל מה שהיה לנו שמנו ויצאנו. תמיד היה השגחה עליונה. היו בודקים בציציות, כל מי שהיה עובר במכס, משהו שם, לא יודעת מה קרוב. אז כשראו אותנו את כל את יודעת, 10 ילדים ועוד סבתא, אמרו, כל זה אתם, כאילו משפחה אחת, טוב, תעברו, לא בדקו בכלל, הכל משמיים. ואנחנו ילדים קטנים, לא הסתכלנו על כל הביוקרטיה או כל הגדולים יותר. אחותי קצת ידעה אנגלית, והסבירו להם איך סדר, מה לעשות, מה לרשום. עזרו לנו גם מסוכנות, אני חושבת, מסוכנות באו לעזור וכל זה. עד שהגענו לדוד שלי בארגנים, שם גרנו 4 חודשים, עד שהבית שלנו יתפנה או משהו. גם היה קשה, בלי חשמל, בלי זה, אמא שלי היה לה מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. גם לבד? כן, אמא שלי היה לה ממש ממש קשה, ולא ידעה גם מה קורה לאבא שם. ואבא ואח עלו אחרי חצי שנה, וסיפרו שהם עינו אותם, וכמעט הם רצחו אותם גם, כמעט. וסגרו להם את העיניים, וידיים, ומכות, ורובה על הראש. אז אבא שלי אמר,
אני מכיר אותך, הוא שמע את הבן אדם הזה שמדבר איתו וזה. אני מכיר אותך וכל זה, מה שתרצה אני אתן לך. הבית, אני אלך לעשות על השם שלך. כל מה שאתה רואה, את הרכוש, הכל בשבילך, רק תן לי ללכת. אז גם הוא ניצל ואח שלי ניצלו. כבר לא ישנו בבית, כמובן, עד שסידרו את הדרכון שלהם בשמות מוסלמים, ויצאו איכשהו משם גם, בבריכה גם. והקהילה היהודית כולה של קרמן גם הייתה באותו מרוץ לברוח? האמת, אנחנו כמעט היינו הראשונים שברחנו, ולאט לאט כולם סידרו את העניינים שלהם, והם לא היה להם כל כך סכנה, מה שהיה לנו. אנחנו פשוט ניצלנו בנס, ממש נס, בנס גלוי. ופה למדנו, התחתנו, הבאנו ילדים, היה כיף. אז לאיפה הגעתם בארץ? אז זהו, הגענו גם ירושלים, למטרה הזאת עלינו, רק לירושלים. דוד שלי היה לו דירה בעיר גנים, חדר קטן, 10 ילדים. 10 ילדים שלו? שלכם? כן, שלנו. וכן, גרנו שם 4 חודשים. זו התקופה הכי יפה שלי הייתה שם. למדנו שם עברית, כל הדודים באו, הלכו, וחוויה ממש נחמדה. בת כמה היית? כשעליתי לארץ הייתי בת כמעט 14. ואז משם עברתם לבית שלכם, שזה איפה? כן, ברמת אשכול, בירושלים. אבא קנה וילה, קוטג' כזה, 3 קומות, והיינו שם. לא היה כלום, לא היה כלום שם. לא היה ריהוט, לא היה... לא היה ריהוט, חשמל לא היה, עד שחיברו חשמל. לא יודעת למה ניתקו את החשמל. אני זוכרת שאמא שלי התרוצצה מפה לשם, עם דודים, לקנות ציוד. והיא עברה תקופה קשה מאוד. כן. אבל איך היה בתור ילדה בת 12, 13, להיות בעיר שלכם? לפני המהפכה, ביליתם, הלכתם לסרטים? היינו הולכים לסרטים. חברות מוסלמיות? בת מצווה? זהו, בת מצווה לא. קודם כל, היינו הולכים פעם בשבוע לסרטים. היה שם קולנוע מאוד גדול ויפה. ובמסעדות, זה לא היה קשה. סרטים אמריקאים? כן, סרטים אמריקאים, סרטים הודים היינו רואים, פרסית היו רואים. היה מאוד נחמד פעם בשבוע לצאת, אבל בערב היינו בבית, לא היינו יוצאים לבד. או עם הורים או עם אחים. כשאת רואה את הילדים שלך גדלים פה, כאילו, מה את שמה את ההבדלים? אז זהו, כשהבאתי ילדים לעולם, לא יודעת, כי היינו שם מאוד מאוד שמרנים. מאוד שמרו עלינו, לא ללכת עם זה, שלא ניפגע, כל הזמן ליוו אותנו. הרגשנו, כאילו, עטפו אותנו באהבה ושמירה כזאת שלא ניפגע. והיה מקרים אז שמרו עלינו מאוד. אז פה שהילדים גדלו, הילדים שלי לא ידעתי, בהתחלה לא ידעתי איך להתנהג. אמרתי, אם אני אשמור כמו שהיה שם, אז זה יהיה ההפך, כאילו, אני רוצה לתת להם את הפתיחות של פה, שיגדלו בכיף, וגם מצד שני, אני רוצה לשמור עליהם, כמו ששמרו עליי. הבנים, איכשהו את יכולה בנים, אז הייתי יד על הדופק, כן, דואגת מבפנים, אבל מראה להם, הכל בסדר. על הבנות, לא ידעתי איך לשחרר. היה לי קשה מאוד. נלחמתי עם עצמי, שיניתי את הגישה שיש לי בפנים, בתוך תוכי. שמרתי עליהם מרחוק, והסברתי להם. כל שבוע היינו יושבות, אני והבנות שלי, מדברות מה יש בחוץ, מה אין בחוץ, מה טוב, מה רע. קיבלו חינוך מאוד טוב, מאוד חם ואהבה וחום, שלא יחפשו את זה בחוץ. ושידעו שתמיד ההורים פה בשבילהם, בכל דבר, לא משנה. אז בהתחלה קצת הייתי מלווה אותם פה, מלווה אותם שם. אמרתי, רינה, זה לא, פה זה לא איראן, תשחררי, והכל יהיה בסדר.
הייתי דואגת בבית, הייתי מחכה שהן מגיעות או משהו כזה, או אם מגיעות מלמעלה מתחנת אוטובוס לבית בטלפונים איתם, שהכל בסדר, שאני אהיה רגועה. לאט לאט שחררתי, כי מה שמקבלים חינוך, רוצים גם לתת, אז זה לא הולך. זה לא הולך, זה... והגעתם פה בארץ, לאיזה מוסדות הלכתם ללמוד? אז זהו, קודם כל בתי ספר לדתיים, כי אנחנו דתיים. כבר אמרתי לך, שם גם היינו דתיים, פה עוד יותר. שמרנו שבת, לא נסענו, לא הכל, שלא היינו מוכרחים. שם היינו מוכרחים. כן. ומוסדות דתיים, למד, כולנו. והקליטה, את יכולה לספר עליה משהו? על הקליטה היה לי קצת יותר קל. אני אגיד לך למה, כי הייתי טובה בעברית, בשיעורים, והייתי ילדה שאוהבת לעזור וחיננית וצוחקת וכל זה. כן היה לי ביישנות קצת, עד שנפתחתי. זה עזר לי פה עם הילדים שהיו פחות חלשים בלימודים, הייתי עוזרת להם. אז כן, היו מקרים בודדים שהיו מקנים, שאני עולה חדשה ומה פתאום יש לי ציונים טובים, איך יכול להיות שיש לי ציונים טובים? בטח יש לי פרוטקציה או משהו. לא ידעו שאני יושבת, לומדת וקולטת מהר עברית. באולפן היינו צריכים ללמוד חצי שנה, אחרי 6 חודשים. אחרי חודשיים, 3 חודשים אמרו, את לא צריכה, את יכולה ללכת לבית ספר. זה כבר אומר תודה לאל, ברוך השם. קליטה טובה. והרגשת שהקליטה שלך הייתה קלה. כן, הייתה קלה. היה איזה מקרה אחד שצייר אותי מאוד, אבל גם זה עבר, אז היה חרם שעושים לפעמים בכיתות. אבל עבר, גם זה הסתדרתי. אבא ואמא? אבא ואמא היה להם קשה בהתחלה מאוד, עד שלמדו את העברית, עד אתה יודע, יותר מבוגרים, אז יותר קשה. אבל ברוך השם. כן, כולם השתלבו. כולם השתלבו. מה הפתיע אותך בארץ? סיפרת שחשבתם שזה יהיה משהו אחד. כן. מה הפתיע? אמרו ארץ ישראל, נקי, מסודר, אין גנבים, אין... באנו לפה, הרחובות מלא. כן. כן. טוב, היינו ילדים קטנים, יש לך איזו אשליה, איזה דמיון שאת מפתחת לעצמך. אבל בסדר, זה כמו כל מדינה, זה... כשיש לך אהבה למולדת, לארץ ישראל, אז זה כבר היה שולי. אבל יחסית לאיראן? יחסית לאיראן, האמת שם היה הכל ירוק ומים ומעיינות. ברחובות היה זורם נחל והיה הכל באווירה של כמו גן עדן כזה. גן עדן כזה. כן, יפה. רק נופים, כן, נופים. נופים. אבל גם פה יש מלא, כשיצאנו לטייל ולראות הארץ, גם פה לא חסר. אבל מודרניזציה, טלוויזיה, כאילו הכל, טלפונים, הכל היה... היה שם גם טלוויזיה, היה שם... יותר מפה? פלאפונים לא היו אז, גם פה, עד ש... כן. טלוויזיה היה לנו, טלוויזיה, כל הדברים, טלפונים, הכל היה. הייתי הולכת עם מכנסיים של אדידס לשיעור ספורט, היו אומרים, מה? מאיפה? חשבו שאין כלום באיראן. פה בארץ אני מתכוונת. כן. אמרתי, מאיראן, הבאנו את זה מאיראן. חשבו שאין כלום שם. היום בבלגן שיש לנו עם איראן, את מבינה אותו יותר מאיתנו? את איראן? כן, את מבינה מה מניע אותם? אני מבינה, אני לא תמיד מבינה למה הם עושים את זה. יש לי קצת כעס, אבל לא מרגישה שייכות לשם בכלל. כן. לא מרגישה שייכות, מה שמרגישים פה כולם, גם אני אותו דבר. אין שום... כן, זאת אומרת, אם שואלים אותך, מה, את לא איראנית, את ישראלית. נכון, בהחלט, ממש. תגידי, מה מהמורשת האיראנית לימדת את הילדים שלך? מורשת איראנית, זה צניעות, דת שהיה לנו גם פה. תשמעי, אני נותנת דוגמה, לא אומרת להם תעשו ותעשו. אני נותנת להם דוגמה, הם רואים אותי, הם ממשיכים הלאה.
אם זה דת, אם זה צניעות, אם זה כיבוד הורים, לעזור לזולת. הילדים שלי, א', ב', זה לעזור לזולת ולקבל את השונה. זה לימדתי אותם, לקבל את השונה, זה הכי חשוב גם. כיבוד הורים גם, מאוד מאוד. נימוסים, לא קללות ולא צעקות, תמיד בדרכי נועם. זה מה שקיבלתי ואני מעבירה. אני מקווה שאני מצליחה. כן. אוכל? אוכל גם אני עושה, אוכל פרסי, אני עושה עושה אוכל מרוקאי, אוכל ישראלי, הכל אני עושה. גם הם אוהבים את האוכל פרסי. כן. כן. כן, ברוך השם. מה שאת רוצה. אני אשאל אותך משהו שם. ההורים שלך עוד חיים? לא, ההורים שלי לצערי, אבא שלי לפני 20 שנה נפטר, ואימא שלי לפני 4 שנים. ואיך הייתה ההרגשה שלהם אחרי כמה שנים בארץ? שייכות. הם שמחו? מאוד. מההתחלה שעלו לארץ שמחו. היה להם קשה בהתחלה, לאבא שלי לא. אבא שלי אופטימי, חבל הזמן. אמא שלי קצת היה לה יותר קשה, כי ילדים קטנים, צריכים פה, צריכים שם, לא ידעה שפה, לא ידעה דרך, לא הכירה אנשים. היא לא הכירה? כן, לא הכירה, אז היה לה קשה בהתחלה. היא חזרה לתפירה? כן, היא תפרה, סרגה הרבה זמן, לנו סרגה ותפרה. הייתה מאוד מאוד דברים יפים, מוציאה חבל על הזמן. אבל למה נראה לכם טבעי לבוא לישראל ולא לאמריקה למשל? יש הרבה קהילת איראן באמריקה, בארצות הברית. קודם כל, אנחנו יהודים. המדינה שלנו פה בארץ ישראל. חלום שלנו היה לעלות לארץ ישראל. שום מקום בעולם לא משווה. תמיד חלמנו לעלות לארץ ישראל. זו מדינה שלנו, מולדת שלנו. זה חלק בלתי נפרד מאיתנו. כן. וגם כל המשפחה היו פה. כל המשפחה חמה ואוהבת, ומשפחה גדולה. מוזיקה, את מקשיבה? כן, מוזיקה, סרטים. בטח. התרבות האיראנית. כן. שאלנו על חגים, איזה כן, חגים? שאלנו. איך חוגגים פורים באיראן? פורים, וואו, היה משהו חבל על הזמן. היינו מתחפשים, והיה מנהג כזה שמתחפשים הבנים מתחפשים לנשים עם צ'אדור כזה, והולכים דופקים בדלתות, שיביא להם ככה משהו, וזה היה מצחיק מאוד. ועושים את החלבה מיוחדת כזאת לפורים. היה כל חג וחג. תשעה באב. אבל זה חג שבעצם הפרסים כן. הם הרעים. כן. לא הפריע? המן, היה המן? לא, אז כן, היינו עושים, אנחנו היינו, בדיוק מה שקורה פה, איך מקבלים את החג פורים פה, גם שם. פחות תחפושות, אבל כן היו פצצות, אני יודעת, בגילה היו קוראים בבית כנסת, וחמן הרשע עושים ככה, הכל. גם משלוח מנות? משלוח מנות אני לא זוכרת, אבל היו הולכים אחד לשני ומביאים את החלבה הזאת, אוכלים ומברכים, זה מה שהם... שמענו שהיה מנהג של לשרוף את המן, היה דבר כן, כזה? כן, היו שורפים. היו עושים מאיזשהו בד או משהו, המן ככה על מקל כזה, ושורפים אותו, כן. וחוגגים מסביבו. כן. גם סיפרו לנו על תשעה באב משהו. תשעה באב, אני פחות זוכרת. פחות זוכרת. כן, של חורבן בית המקדש. כי אבא שלי היה הולך לבית כנסת, כן היו צמים וכל זה. בתור ילדה אני לא זוכרת את זה כל כך. כן. ולמה לא עשו לך בת מצווה? לא היה מקובל שם, לאף אחד לא עשו, לא. בר מצווה, בר מצווה היו עושים, אבל גם בבית כנסת עולים לתורה, קוראים וזהו, זהו. בת מצווה, אמא הייתה בבית, אולי משהו קטן, לא זוכרת משהו גדול. לא. הייתם מסתובבים בחוץ בנראות של יהודים, כיפות, פאות, או לא יכלו לדעת שאתם יהודים לגמרי? לא, שם רק בבית כנסת היו שמים כיפות, אני זוכרת. בחוץ לא, זה כמה שפחות לבלוט ולהעיר את השנאה שלהם. יש פרסית יהודית? או שדיברתם פרסית כמו כולם? יש פרסית, בקרמן היה פרסית יהודית שדיברו, אני זוכרת.
שפה יפה מאוד, כן. זאת אומרת, בבית ספר דיברת שפה פרסית רגילה, כן. רגילה. רגיל. ובבית פרסית. בבית גם רגיל. רגיל. רק הבנתי איך אימא וסבתא שלי היו מדברים את השפה הזאת. אני מבינה, אבל לא קשה לי לדבר, כן. עברית? עברית לימדו אותנו שם בבית ספר יהודי. היה לנו ספר עברית, היינו לומדים שם, כן. כאילו כשהגעת לארץ, אז ידעת לקרוא, לכתוב? כן, לקרוא ולכתוב כן, בוודאות, אבל לדבר את השפה פחות. ואז צ'יק צ'ק כזה, זה התחבר הכל. מילים ידענו, חתול, מים, לחם, דברים כאלה. אז תגידי, יש איזה מסר שהיית רוצה להעביר למי שיראה את הסרטון הזה? על קליטה, על עלייה, על איראן? על המדינה? קודם כל, על עלייה זה חוויה בפני עצמה. היה כיף וציפייה להגיע לארץ ישראל ולהיות עם כל העם שלי. ושכולם אותו דבר, לא צריך להתחבא, לא צריך, כמו שהיינו באיראן, פחד, היינו הולכים בפחד ברחובות. ומי ששם שיעלה. וקיבלו אותנו מאוד מאוד יפה פה בארץ. ישר מה אתם צריכים, ישר לעזור עם טפסים ובתי ספר, להיקלט, וגם פה ממש היה מעל המצופה. ולתרבות, כן, כדאי שידעו מה היה שם, איך היה, להמשיך לספר על כל העליות של כל אחד, שידעו כל אחד מה עבר עד שהגיע לפה, ואנחנו מעריכים את זה מאוד. וגאים להיות חלק מעם ישראל ויהודים, גאים מאוד מאוד. מאוד כיף לי בארץ ישראל. אני גם מתנדבת וגם עוזרת וגם מגדלת ילדים, ופשוט כיף, כיף. כשמסתכלים על הכל טוב, הכל טוב. איך הכרת את יוסי? את יוסי היינו גרים ברמת אשכול, אחותו הייתה גרה ברמת אשכול. אחותו ואימא שלי היו תופרות ביחד. אחד מהצוות, אחד תופרת, אחד נותנת דוגמאות, היו תופרות ביחד. אז אחותו אמרה, יש לי אח שהוא מחפש אישה, ואם יש לך מישהי וכל זה, אז אמא שלי אמרה, כן, יש לי מישהי. לא אותי כמובן, שידוך. אז הביאה מישהי שהיא מכירה, ומישהי שחמודה גם מעיר שלנו. הפגישה ביניהם שיבדקו, יראו, אצלנו. ואני מביאה, לוקחת, מכבדת, שתייה, פיצוחים, פירות והכל. בדיוק סיימתי י"ב, אז אחרי שבוע, אחרי שהם הלכו וכל זה, אחרי שבוע, נו, מה אומרים? כן, לא, כן, לא. אז אחותו אמרה לו, הוא רוצה את הבת שלכם. איזה בת? יש לי מלא בנות. אז אמרתי לו, אני עכשיו לומדת, רוצה ללמוד, רוצה שירות לאומי, אחרי בית ספר יש לו עוד תוכניות. אז לקח כמה חודשים עד שאמא שלי אמרה, לא נעים לי מאחותו וכל זה, והחברה שלי תצאי לפחות פעם אחת, כן, כן, לא, לא. אז יצאתי איתו, אמרתם, רק בשבילך אני יוצאת איתו. אז יצאתי פעם אחת, והמשכנו לצאת, ואחרי חצי שנה התחתנו. כן, זה הסיפור. הוא בא לראות מישהי אחרת,